Кафе Леорит. Это. И кафе в Берахимин. В Листаке Емина. В Макаха Тарсу. Ниши Холь. ביחד וגם קדימה, נצחים גרם, לשחרר ולנשום. ובשאיפה לשבת על הכבים. למי שקשה לשבת, אפשר בישיבה נזכים. עכשיו אנחנו חוזרים לעמידה 6. שאיפה, מבט מעלה, משאיפה להגיע גם לגלגל בעונות וכלב מביט מטה ונשום כאן. 1, 2, 3. נשים כפות רגליים ביחד ולצמצם פיסוק בין כפות הידיים. שאיפה רגל ימין מעלה. נשיפה לכופף ברך ימין וללכת ברגל ימין שמאלה. עכשיו רגל שמאל מעלה, שאיפה, נשיפה לכופף וללכת בקונסטרוקציה הזאת ימינה. יופי, להוריד. שאיפה, כבים מעלה, גבוהים, נשיפה, לשים אותם בצד ימין. ולשים עליו רגל ימין, יד שמאל קצת קדימה ולפתוח יד. להוריד. שאיפה, להסתכל קדימה, נשיפה לכופף ברכיים, צעד קדימה.